ערב טוב, ברוכים הבאים. קוראים לי רותי דונג, מי שעדיין לא מכיר אותנו ואת הפעילות שלנו, ארגון בוגרי הטכניון, אנחנו יושבים בקמפוס הטכניון, והתפקיד שלנו זה בעצם לשמור על קשר איתכם עם הבוגרים והבוגרות שלנו בארץ ובעולם. אנחנו נתחיל תוך מספר דקות. רציתי קודם כל לספר לכם שבדיוק בחנוכה קיבלנו את החדשה האחרונה שמספר הבוגרים, מספר בוגרי הטכניון הגיע ל-88,888,000 בוגרים, זה היה נס חנוכה, שהספיק לבדיוק 8 ימים, ואפילו יותר. וזו הזדמנות מבחינתי להזמין אתכם להיות איתנו בקשר, לספר לנו מה אתם עושים, אם יש לכם איזשהו הישג מעניין, איזשהו סיפור, משהו שאתם רוצים לשתף את קהילת הבוגרים, אם זה בסיפור, אם זה בפודקאסט שלנו, שעוד מעט אנחנו אולי נזכיר אותו, אם זה בפוסטים בפייסבוק, אנחנו מאוד אוהבים לשתף את הסיפורים שלכם, ואנחנו נשמח לשמוע, אנחנו תמיד אוהבים סיפורים מעניינים, ככה הכרנו גם את ענבל וגם את אלון, שתכף גם אתם תכירו אותם, והם ישתפו אתכם בסיפור שלהם. כל דבר שאתם חושבים שיכול לעניין, הוא מעניין. שמנו כאן קודם את הקישור לעמוד שלנו, לעמוד עדכון פרטים באתר, זה חשוב לנו מאוד לדעת איפה אתם גרים ומה אתם עושים, כדי שאנחנו באמת נוכל להציע דברים שהם רלוונטיים עבורכם. אני שמחה לארח כאן שני בוגרים שהסיפור שלהם עבורי היה השראה מאוד גדולה, ומאוד נהניתי להכיר אותם, ולכן חשבנו שזה גם יהיה מעניין לכל הקהילה, ואנחנו תכף נשמע אותם. לפני שאני אציג אותם, אני רוצה להגיד תודה לשותפים שלנו מעבר לים, בכלל בצפון אמריקה, בקנדה, בארצות הברית, ובמיוחד לשותפים ב-ATS, באמריקן טכניון סוסייטי, אגודת ידידי טכניון בארצות הברית, שהיו שותפים לארגון האירוע הזה ולאירועים נוספים שהיו ויהיו גם בהמשך, לאירמה ולכל הצוות, אני מניחה שחלקם לא איתנו פה בגלל מחסומי שפה, אבל אנחנו בכל זאת נגיד להם תודה, וגם השיחה מוקלטת, אז הם יוכלו לשמוע את זה אחר כך. ואני רוצה לאחל לכולנו שנה אזרחית טובה, חגים שמחים, חנוכה לפנינו, חנוכה מאחורינו, סליחה, וחגים עוד לפנינו, אז באמת שתהיה לכולנו שנה יותר טובה מהשנה הקודמת. ואני רוצה להציג את שני הדוברים שלנו, דוקטור ענבל צפיר לוי, בוגרת 3 תארים מהפקולטה לביולוגיה בטכניון. ענבל עשתה את כל הדרך מהטכניון עד פנסילבניה וחזרה לישראל. כיום היא מנהלת את חברת GenaLife Diagnostics, המפתחת בדיקה לגילוי מוקדם של סרטן השחלות. אנחנו תכף נשמע מענבל על פריצת הדרך שג'ינה-לייף מובילה ועל הקשר של זה לטכניון ובכלל. אלון קרמר גדל בחיפה. הוא נרשם ללימודים בטכניון בפקולטה למדעי המחשב בעקבות אחיו אביחי. לאחר מכן המשיך לתואר שני בהרווארד, גם כן בעקבות אחיו אביחי. אלון הוא עד כדורסל מושבע, והחלום שלו היה לשלב בעצם בין התחביב שלו למקצוע, ותכף אנחנו נשמע את זה ממנו. כל זה הביא אותו לתפקיד הנוכחי שלו, שהוא מדען נתונים בכיר בליגת ה-NFL האמריקאית. הערב אנחנו נשמע כרבע שעה 20 דקות את ענבל, לאחר מכן את אלון, ולאחר מכן אנחנו נפתח את הדיון לשאלות מהקהל. הפורמט של האירוע הוא לא פורמט של וובינר, אלא פורמט של פגישה, כי אנחנו כן ככה רוצים לאפשר שיח יותר פתוח ואינטראקציה איתכם. למרות זאת, בחלק הראשון המיקרופונים בבקשה סגורים, כדי שנוכל לשמוע את הדוברים שלנו, לאחר מכן אנחנו נפתח את זה לשאלות. מי שרוצה יכול לרשום את השאלות שיש לו כבר במהלך החלק הראשון של האירוע בצ'אט, ומי שרצה יוכל להציג את השאלות שלו בעצמו בהמשך. ענבל? כן, שומעים אותי? כן, שומעים אותך, וגם רואים. מצוין. מצוין, אז ערב טוב, צהריים טובים, בוקר טוב לכל מי שאיתנו, ותודה רבה על הזמן וההצטרפות. אני מנסה לשתף מסך, בואו נראה, זה אמור לעבוד כי עשינו את זה ממש לפני כמה דקות. רואים, נכון? מעולה. אוקיי, אז אני אתן קצת רקע, ואז אני אספר את הסיפור שלי די בקצרה. אז שמי ענבל, והעיסוק שלי הוא מדענית, ויש לי PhD באימונולוגיה מולקולרית מהטכניון.
אחרי זה אני גם אימא ואשתו של יניב, ובסוף אני גם חובבת כדורגל, בעיקר לשחק. אז אלון, אתה בכדורסל, אני בכדורגל, כי עשינו די הרבה מהספורטים העולמיים. אוקיי, אז ככה קצת רקע, זה אני בישראל ב-1983, זה קצת מרמז על הגיל שלי, אבל לא נורא. בעצם אנחנו ב-1984, בהיותי בת ארבע, טסנו לארצות הברית, לסיאטל, אבא שלי עבד בבואינג, והיינו שם שנתיים, ובעצם שם, אני חושבת ששם מתחיל הסיפור שלי ואיך הוא הדריך את הקריירה שלי, ובגללו, בזכותו, הגעתי לטכניון. אז ב-1984, בדיעבד, מסתבר שאחותי הובחנה בסינדרום שקוראים לו פריידר-וויליס סינדרום. יש לו, יש ספרות מדעית מפה עד אליכם. בסופו של דבר זה תסמונת גנטית שלפעמים קורית בתורשה, אבל לפעמים היא פשוט קורית. אצלנו היא פשוט קרתה, וגדלתי ולמדתי להכיר שיש לי אחות בעלת צרכים מיוחדים, ומאוד שמחתי בכך. זה היה ככה, זה ייצב המון את מי שאני היום. אחר כך התגייסתי לצבא, הייתי ביחידה לקישור לקוחות זרים, שהיום היא נקראת קשח, היחידה לקישורי חוץ. וגם זאת הייתה חוויה מאוד טובה, בעיקר בגלל האנגלית שלי, היינו בקשר עם אנשי אום, וגם כן חוויה מאוד טובה. כשאחרי הצבא היה לי ברור שאני הולכת ללמוד, אז אני גדלתי על משפט, ותסלחו לי על היידיש, תוירה is the best of schoer. על זה גדלתי, וזה אומר שהתורה או ההשכלה שלי, זה הסחורה הכי טובה שאני יכולה לקחת בי לדרך. וכל מה שאני אקנה או כל דבר חומרי שיהיה לי, לא ישתווה ליכולת שלי ללמוד. אז התואר הזדבס לסחולר, זה מה שהוביל אותי לטכניון, כשידעתי שזה בעצם מוסד שאני רוצה ממנו ללמוד איך עושים את זה. אז עשיתי תואר ראשון במדעי החיים, בפקולטה לביולוגיה, סיימתי בהצטיינות, אז מה למדתי ב-156 נקודות אקדמיות? למדתי המון דברים על DNA ועל RNA וחלבונים ועל תאים וכו וכו וכו. ולמדתי על סרטן ועל מנגנונים שלו. כשאני למדתי תואר ראשון, עוד לא פוצח הגנום האנושי. ובמיוחד מדעי החיים, אני חושב שבכל המדעים, אבל לפחות במדעי החיים אני יודעת להגיד שדברים משתנים מאוד מהר. כל מה שלמדתי לפני 10 שנים כמעט לא מאוד מעודכן למה שקורה היום. חלק מהדברים הם, היום אנחנו יודעים שהם טעות או שאפשר להסתכל עליהם בדרך אחרת. אז בעצם המידע עצמו שקיבלתי מהטכניון הוא לא הדבר העיקרי. הדבר העיקרי שאני קיבלתי מהטכניון זה כשהתחלתי לעשות פרויקט מחקר במעבדה של יורם רייטר, ובעצם למדתי על חשיבה, על חשיבה מדעית. על איך אנשים עושים חשיבה מדעית, ואיך זה מוביל אותם. מהמחקר שלי במעבדה של יורם רייטר, המשכתי למאסטר ובמסלול ישיר לדוקטורט, כשבעצם המעבדה של יורם היא מעבדה מאוד אפליקטיבית, היא מדברת, היא עוסקת באימונותרפיה, בשיטות, אז הן היו מאוד חדשניות, ואפילו קצת ככה לא פופולריות. היום אימונותרפיה מצילה חיים של אלפי חולים. אז למדתי על קנסר אימונותרפי ועל חשיבות הקהילה המדעית. אבל אני חושבת שהדבר הכי חשוב שלמדתי זה להוסיף את ING ל-think. זה איך אני בעצמי חושבת חשיבה מדעית ואיך אני חושבת חשיבה ביקורתית. וזה תהליך שצריך לעבור אותו, והמעבדה של יורם הייתה מקום נפלא לעשות את זה. כשבעצם כשסיימתי את ה-PhD שלי, כבר הייתי מסוגלת לא סתם לעשות חשיבה מדעית, אלא לעשות innovative thinking. כלומר, לקחת את החשיבה המדעית של אנשים אחרים, להסתכל עליה בביקורתיות, ולהגיד לאן אני רוצה לקחת את החשיבה שלי, ואיפה אני יכולה להסתכל אחרת, והכי, אני מאוד מתחברת לציטוט של איינשטיין, שאם אנחנו כולנו נחשוב אותו דבר, אז ונסתכל על אותה בעיה באותו אופן, ככה לא נפתור את הבעיה הזאת. באמת צריך להגיע מכל מיני מבטים. אז זה מה ש... זה הכלי הכי חשוב שממנו יצאתי מהטכניון, הרבה מחברות והרבה הגשות והרבה מהכל, והרבה עבודה קשה, ובסוף קיבלתי סקיל שבעיניי הוא קריטי,
את התואר שלי, זאת הסחורה בעצם שאני נותנת, innovative thinking. אז איך המשכתי אחרי הדוקטורט, ככה שקלנו עם לעבור לפוסט, ובסוף החלטתי שאני טוב לי בתעשייה, ואני רוצה להמשיך את המחקר או את העבודה אפליקטיבית שעשיתי אצל יורם. התחלתי לעבוד בחברה שקוראים לה ביורד, זה גם כן סטארט-אפ שנולד בטכניון, קראו לו פרוטאופטיקס, הוא נולד בפקולטה לפיזיקה, ונרכש על ידי ביורד, עד היום פועלים, היום בפארק מדעי החיים בחיפה. עשינו שם המון דברים, על רובם אני לא יכולה לדבר, אבל אני כן אומר ששם הבנתי שבאמת החשיבה שלי שונה. שבאמת ה-innovative thinking הזה, יש לו ערך בתעשייה שבה אני עובדת. אז זה היה ככה ישיבה מאוד גדולה עם הרבה בכירים מביורד, ופשוט אמרתי מה אני חושבת שצריך לעשות, וכולם הסתכלו עליי, נהיה כזה שקט בחדר, כולם הזיזו את הראש, הסתכלו עליי, פתחו את העיניים, אמרתי, אוי ובוי, בטח אמרתי איזה שטות, בא לי להתכווץ ולברוח מהחדר, ואז הם אמרו לי, אוקיי, we're gonna IP this, ולקחתי חום, נשמתי, אמרתי, אוקיי, כנראה שראיתי משהו שאף אחד לא ראה, ועוד פעם, זאת החוזקה הכי גדולה שלי, ובביורד היה באמת תקופה נפלאה. בסוף התקופה בביורד, אם אני חוזרת טיפה לסיפור האישי שלי, אז בדוקטורט נולדו לי שתי ילדות, והן היו קטנות, ובעצם ככה שנתיים אחרי שהייתי בתוך ביורד, אני הבנתי שאחותי, שהיא פרדה ווילי, ושיש לה צרכים מיוחדים, היא עכשיו גם חולת סרטן. וככה זה הכניס את כולנו לשוק מאוד גדול, כי היא הייתה בת 34 כשהיא הובחנה, אבל מנטלית היא בת 12. ואיך נתמודד עם זה ומה נעשה? ועם כל הידע שלי אמרתי, אנחנו יוצאים פה למלחמה. וחלק מהתחושה שלי של השליחות הזאת הייתה, אני טוב לי בביורד, אבל אני רוצה לדחוף את עצמי לקצה, ואני רוצה לעבור למקום שבו אני תורמת לחולים באופן ישיר. אז עברתי לעבוד בחברה שאז קראו לה מג'ניקס, אחר כך היא הפכה להיות אבי ג'נומיקס והיום סריקור. הייתי שם מדענית, ואחר כך ניהלתי פרויקט, ובסוף ניהלתי את האתר בארץ. כשבעצם עשינו שם דברים סופר מעניינים, הפטנט השני שלי בתעשייה היה אצלם, כשבעצם הבאתי את כל הידע שלי על נוגדנים מהדוקטורט, והצלחתי לשלב אותו מאוד יפה בפלטפורמה של אבי ג'נומיקס. בקצרה, ככה, מה שעשינו שם זה עשינו ג'ין תרפי, כלומר, לקחנו חתיכת אור של חולה ולימדנו אותה בעזרת וירוסים להפריש תרופה, ואז החזרנו את האור הזה לחולה, ועכשיו החולה יכול להסתובב כשהוא מייצר לעצמו את התרופה ולא צריך זריקות ולא צריך לגשת לבית חולים. בימי הקורונה היום זה יתרון אפילו יותר גדול. אז פרסמנו שני מאמרים, כשהמאמר השני מדבר על איך אנחנו עוזרים לנשים שיש להם סרטן השד, ואיך אנחנו מונעים מהם בסוף נשים סרטן השד שמטופלות בנוגדן שקוראים לו אנספטין, בסוף הן נפטרות בגלל גרורות במוח. והיה לנו רעיון ממש חדשני, הוכחנו אותו באופן מאוד יפה בבעלי חיים, בשיתוף עם אוניברסיטת תל אביב, ובאמת עשינו עבודה מאוד חדשנית. וכל זה עוד יותר לי גרם להבין כמה חשוב בסוף לתת לאנשים לחולים האלה זמן. הרי ברור שלא נרפא אותם עכשיו עם מה שאנחנו מציעים, אבל ככל שאנחנו נותנים לחולים יותר זמן, יש להם יותר סיכוי אולי כן לפגוש תרופה שתציל אותם, או פשוט שתיתן להם עוד זמן, גם זה בסדר. לאחותי בתקופה הזאת היא כבר הייתה ממש בסוף המחלה שלה, כשלמעשה ככה באמצע פרויקט הנוגדנים, הפרויקט של סרטן השד, אחותי נפטרה, וזה היה ככה טראומה וקושי מאוד גדול, ובדיוק אז, ככה שנה אחרי שנפטרה, הציעו לי בעצם לעבור לפילדלפיה, כחלק מהעבודה שלי באבי ג'נומיקס, לצערי הם סגרו את האתר בארץ, מהמון המון סיבות, שהן לא מדעיות, והיה לי את הזכות לעבור לפילדלפיה, לעשות שם מחקר סופר מעניין, בעצם עבודת פיתוח של ביולוג'יקס, של תרופות ביולוגיות למחלות חשוכות מרפא, רר אנד אופן, מחלות נדירות וחשוכות מרפא,
בילדים. זה באמת היה ככה סוהר לעולם ענק שקוראים לו ביופארמה, שיושב באיסטורס, בטח חלקכם מכירים אותו יותר טוב ממני, באמת למדתי המון. כשמה שעשיתי זה Translational Medicine, כלומר, מה שעשיתי זה בעצם, זה מה שאני הכי רוצה לעשות. זה לקחת את המחקר ולתרגם אותו לרפואה. וגם כן, פה, כל הזמן הזה, ה-Innovative Thinking הזה שלי, והכלים האלה שרכשתי בטכניון, זה מה שאפשר לי להתקדם ולהראות יכולות שלהרבה יש, אבל בדרך שונה משלי. אז גם כאן השליחות שלי בנושא לתת זמן לאנשים שהם מאוד מאוד חולים, זה משהו שאני מאוד מתחברת אליו ומאוד רוצה לעשות. יש לנו שני פטנטים שמחכים לאישור מהעבודה שלי שם. אחד מהם במחלה אוטואימונית של ילדים, והשני דווקא קשור לקורונה, שממש לא מזמן. ובסוף כשהייתי שם בארצות הברית והבנו שאנחנו רוצים לחזור, התחלתי לדבר בארץ עם כל הנטוורק וכל הקומיוניטי שלי, והגעתי לשלומית. שלומית דוקטור, שלומית יהודי רשף, היא המקימה של חברת ג'ינלייב, שאני היום מנכ"לית שלה. היא עשתה את הדוקטורט שלה בטכניון, וככה משם הכרנו, שזה לא מפתיע, והיא עשתה את הפוסט-דוק בקורנל. היום היא הדירקטור of the Clinical Research Institute ברמב"ם. יש לה את המעבדה שלה לחקר לוקימיה, ופרט לכך שכרגע היא חברה טובה, היא גם מדענית מהשורה הראשונה, והמחקר שלה בלוקימיה הוא סופר מעניין. שלומית, כשהייתה בקורנל באיתקה, באפסטייט, ניו יורק, היא פגשה את פרופסור רוני מיכאלי. רוני היה פרופסור בקורנל, עכשיו הוא נמצא בג'נבה, והוא גר בארץ, והוא פרופסור לכלכלה מעניין עסקים, ומלמד יזמות. כשבעצם, כשהם נפגשו, אמא של רוני, לצערי הרב, הובחנה בסרטן שחלות ונפטרה ממנו. ובעצם הם היו חברים מאוד טובים והם התחילו להיכנס לאיך, מה, איך מאבחנים סרטן שחלות בכלל ואיך זה יכול להיות שלא ראו אצלה את הסרטן הזה. והם הגיעו למסקנה שרוב החברות, שרוב הטכנולוגיות שמתעסקות בסרטן שחלות מחפשות רמזים או ביומרקרים לסרטן שחלות בדם. וזה לא מספיק טוב, וכיום יותר משני שליש מהנשים שמובחנות עם סרטן שחלות, מובחנות בשלב הגרורתי, בשלב שבו אי אפשר לרפא את המחלה כבר. ולכן אחוזי הישרדות הם 5% עד 20%. כלומר, רוב הנשים יש להם 5% סיכויים לחיות, וזה רק בגלל שאנחנו מגלים את הסרטן הזה מאוחר. שלומית היה לרעיון באמת פורץ דרך, והיא אמרה, אוקיי, כולם מחפשים בדם, אני רוצה לחפש במקום אחר, ואני מחפשת בהפרשות של נשים. ועם הרעיון הזה, הם חברו ביחד והקימו חברה, והם שמעו שאני חוזרת לארץ, ודיברתי איתם, והיה חיבור גם בין אישי וגם מדעי, והכל עבד. בעצם חזרתי להיות המנכ"לית של ג'ינה לייף, שבראש שלי יש את המחשבה הזאת ש... שאם אחותי הייתה מאובחנת מוקדם יותר, אז היינו מצילים אותה. ויש פה המון המון נשים שמאובחנות מאוחר, זה בדרך כלל נשים בסביבות, יש מעט שהן עם ילדים צעירים בסביבות גיל 40, ומרביתן בסביבות 60, והן נפטרות מהמחלה הזאת. והחלטנו שצריך לשים לזה סוף. אז נכנסנו לחממת מיינדאפ, ובעצם אני אספר לכם טיפה על איך הבדיקה עובדת, ממש היי לבל. אנחנו בעצם, אישה מורידה אפליקציה, והאפליקציה אומרת לה מתי לבצע את הבדיקה החודשית, הבדיקה הזאת נעשית פעם בחודש עבור נשים בסיכון, וביום מסוים בחודש, הן לוחשות מין פד דיאגנוסטי כזה, שאוסף להן את ההפרשות שלהן. אז אנחנו מחפשים ביומרקרים בהפרשות. והפד הזה גם מסוגל להגיד איזה ביומרקרים יש לאישה הזאת בהפרשות ומה הריכוז שלהם. אז בעצם אנחנו רוצים פינגרפרינט עבור כל אישה. אנחנו בעצם יודעים להסתכל על כל אישה, על המצב הבריאותי שלה, אך ורק מאנליזה של ההפרשות שלה. בלי CT ובלי MRI ובלי כל הדברים האלה שלא עוזרים כרגע לסרטן שחלות. אז אנחנו קוראים לזה פינגרפרינט,
בסוף האישה מצלמת, די בפשטות, היא מצלמת את הבדיקה הזאת, שזה ממש בדיקה שדומה לבדיקת הריון, בעזרת אפליקציה, וזה עולה לענן, ואנחנו עושים אנליזה, כשבעצם עבור כל אישה יש לנו אלגוריתם שעוקב אחריה, ויודע להגיד בכל בדיקה איך היא נראית לעומת הפעם הקודמת או הפעמים הקודמות שהיא נבדקה. ועל ידי כך אנחנו יודעים ליצור איזשהו בייסליין, פרסונליזד בייסליין, כלומר אנחנו מתעסקים בדיאגנוסטיקה מותאמת אישית. אם עד היום מדברים על רפואה מותאמת אישית, אנחנו לוקחים את זה צעד קדימה, ואומרים, אנחנו רוצים להכיר את האישה הזאת הרבה לפני שמפתחת את הדיגון, כדי שכשהיא תפתח אותו, אנחנו כבר נדע איך היא נראית, ונדע מדוע היא שונה מכל השאר. אז איך נדע איך אישה בריאה נראית ואיך אישה חולה נראית? אנחנו עושים היום ניסויים מאוד, קליניים מאוד גדולים ברמב״ם, ופותחים עכשיו עוד כמה אתרים בארץ וגם בארצות הברית, כדי לאפיין איך אישה נראית מבחינת ההפרשות שלה והחלבונים שם. אני לא אכנס יותר, אבל אני בהחלט אשמח לענות לשאלות אחר כך. בסופו של דבר, הביומרקרים האלה שאנחנו בודקים, החותמת הזאת, היא לא טריוויאלית. זה, אנחנו מחפשים איפה שאנשים לא מחפשים. בדיוק כמו שבביורייד חיפשתי איפה שאף אחד לא הסתכל, וגם במג'ניקס ואבי ג'נומיקס הסתכלנו איפה שאף אחד לא הסתכל, גם כאן אנחנו עושים אותו דבר. אנחנו מגלים דברים מדהימים, בעצם אנחנו עכשיו בסופו של ה-Proof of Concept, ואנחנו מגישים פטנטים ומתחילים collaborations ברחבי הארץ והעולם. אבל זה לא מספיק, כי עכשיו אני נכנסתי עם ה-innovative thinking שלי והמון ידע מדעי, נכנסתי לעולם עסקי, ואני מובילה, אני מנכ"לית של החברה הזאת, ויש המון דברים שאני צריכה ללמוד, ואני צריכה ללמוד אותם מהר, ולעשות אותם נכון, ולעשות אותם שונה, כי אני צריכה להתעדל משאר. אז ה-innovative thinking שלי מאפשר לי, ועוד פעם, זה skills שלמדתי בטכניון, ואני מצליחה להזיז אותו למקומות אחרים, אז הנטוורק שלי בדרך כלל מאוד עוזר לי גם לעשות את זה. בסוף אני צריכה להבין מה ה-go-to-market שלנו, ומה ה-value proposition שלנו, ואיך אנחנו דואגים שיהיה reimbursement, וה-regulatory path שלנו, ועוד מלא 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 דברים, שעד היום לא עניינו אותי, I was only enabling science, but now I need to enable the technology, להביא אותה לחולות. אז בכל זה, הסקילס האלה שקיבלתי, משרתים אותי, ויש בי המון הוקרת תודה על כך, גם על הנטוורק, גם זה שאני יכולה להרים טלפון לחברים לטכניון ולשאול אותם לדעתם בהמון המון נושאים, גם שיתופי פעולה שאנחנו עושים עם רמב״ם, עם פקולטה לרפואה ועם הפקולטות השונות בטכניון, ובעיקר לשם הזה שהוא נותן לי. אז אם אנחנו מסתכלים על האספקט האישי שלי, אז ה-innovative thinking הזה, כשהתחלתי מ-think בתואר ראשון ועברתי ל-thinking ובסוף ל-innovative thinking הזה, זה מה שהביא אותי לאן שאני היום, ואני מקווה שיספיק לי להביא אותי לאן שאני רוצה, כי הדרך שלי יודע ארוכה. זאת אחותי, שמה היה חווה, ובשבילה אני עושה את הפעילות הזאת. אנחנו קיבלנו זמן של 4 שנים, מהיום שהיא הובחנה ליום שהיא נפטרה. וכל 4 השנים האלה זה תודות לתרופות שפעם הריחו חיים של חולה בחודש ואחר כך בחודשיים, ולנו נתנו שנה, והשנה הזאת בשבילי יקרה מפז. אני לעולם לא אוכל להחזיר לאנשים שפיתחו את התרופות הזאת באותו מטבע. כל מה שאני יכולה לעשות זה לקחת את הכלים שלי ולתת לאחרים. אני מקווה שאני אוכל לתת לאחרים גם את הזמן הזה. אז אנחנו חברה שפעילה וממומנת מדען, וזכינו בפרסים, ואנחנו engaged עם אנשים באמת מהשורה הראשונה שגם משקיעים בנו. ועכשיו אני עושה fundraising, וכשאני מסתכלת על משקיעים, איך הם מסתכלים עליי, אני מגלה שהם שואלים מאיפה הגעתי, ואני הגעתי מהטכניון, חד משמעית, למה הגעתי לפה, מה אני עושה פה, לצערי זה הסיפור שלי, וזה למה שאני פה. הלוואי שהיה לי סיפור לי קצת פחות יותר כואב לספר. ומה הפוטנציאל שלי ולאן אני הולכת, זה הכלים שרכשתי. ולטכניון יש חותם עליי שהוא מאוד משמעותי. אז אם אני עסוקה בהסתכל קדימה, קצת לחלום וקצת ככה ויז'ן, אז זה מה שמביא אותי קדימה, ה-innovative thinking והיכולת הזאת לראות הרבה דברים שאולי לאנשים אחרים לא כך ברורים.
וזה הרבה הרבה תודות למוסד הזה שאני חלק ממנו. תודה לכם. תודה רבה. תודה רבה, ענבל. אנחנו נשאל שאלות בסיום השיחה. אתם מוזמנים אבל לכתוב כאן כבר אם אתם רוצים שאלות, אם יש לכם. ואנחנו נעבור לשמוע את אלון קרמר. אלון. שלום לכולם. אלון. טוב, אני אתחיל בלהגיד שזה פשוט, ענבל כל כך מרשימה, שזה פשוט לא פייר שאני מדבר אחריה. ואפשר לסיים כאן, כי וואו, את באמת זה מדהים. תודה רבה, ענבל. יש בינינו משהו מאוד דומה בהקשר של ההשראה מהאחים שלנו. תכף אני אגע בזה. אבל גם יש משהו שונה, ואני אעיד על עצמי שאומנם אני לא... זה מאוד... החלום היה, סליחה, אני קצת התרגשתי מהסיפור, אבל אני לא מתעסק בלמצוא תרופה לסרטן, החלום שלי היה יותר פשוט, והוא לשמח אנשים. אז קוראים לי אלון, ואני עובד בליגת ה-NFL, National Football League, בניו יורק, במשרדי הליגה. אני מנהל בקבוצת הדאטה אנליטיקס, ניתוח נתונים, עובד על כל הצד העסקי, החל מכרטיסים, חסויות, ספונסרים, מדיה, רייטינג, מנתחים הכל. התחלתי לעבוד בתפקיד בתחילת השנה, בתחילת 2020, והסיפור שלי מתחיל אבל באמת מאיזשהו חלום ילדות. נולדתי בחיפה, אני הקטן מבין שלושה אחים, אביחי גדול ממני ב-10 שנים, וטלי גדולה ממני ב-6 שנים. והקשר שלי עם אביחי בעיקר היה מאוד קרוב. משחקים במחשב, משחקים ספורט. ואני זוכר שאביחי, כשהייתי קטן, אמר לי, אלון, יש לך שתי אופציות. או שתהיה אוהד מכבי חיפה, או שתחטוף מכות כל החיים. ואני גדלתי בצל האהבה לספורט, בחיפה. אבל גם אביחי וגם טלי, שני האחים שלי, הם שניהם בוגרי הטכניון. ותמיד ידעתי שאני אשאף להגיע למוסד הזה, שזה האוניברסיטה הכי טובה בארץ. ובעקבות אביחי, גם הלכתי ללמוד מדעי המחשב. ולצערי, בזמן הזה בערך, אביחי שהיה פורץ דרך, הוא המודל שלי לחיקוי בחיים, הוא התקבל תואר שני במנהל עסקים באוניברסיטת הרווארד בבוסטון, ובסמסטר הראשון שלו הוא אובחן בניוון שרירים, בשם ALS, מחלה חשוכת מרפא, שהתוחלת חיים מרגע האבחון הוא בין 3-5 שנים בממוצע, והדבר הזה טלטל את החיים שלי, מלהיות האח הקטן, זה שאביחי תמיד עוזר לו, והתפקידים התחלפו. פתאום אני הייתי זה שצריך לעזור. ובמשך שנים, בזמן הלימודים בטכניון, ולאחר מכן בתור מהנדס באינטל, ליוויתי את אביחי לא רק בעזרה פיזית, בכל מה שקשור לדברים שקשורים לגוף שמתנוון כתוצאה מהמחלה, אבל מה שנתן לי את ההשראה זה שאביחי לא ויתר למחלה, הוא הקים עמותה בשם Prize for Life, פרס לחיים, והחל לגייס כספים למחקר. והדבר הזה הדהים אותי. מה שאביחי עשה בזכות הדברים שהוא למד במנהל עסקים, בזכות מה שהוא למד בקריירה שלו בתור מנהל צוות באלביט, הבנתי שאני רוצה גם, אני רוצה גם להשפיע, אני רוצה לרדוף אחרי חלומות, אני לא רוצה להיות, עם כל הכבוד, רק מהנדס באינטל.
וזו הייתה תוכנית ממש להגיע גם כן בזכות עצמי להרווארד. לא קל להתקבל. הלימודים יותר קלים מאשר בטכניון, אבל להתקבל זה לא קל. וברגע שהתקבלתי, זה נתן לי את הגושפנקה ואת הביטחון ש, היי, אתה לא חייב ללכת בתלם כמו רוב הישראלים שמגיעים לתחום ההייטק, אתה יכול באמת לרדוף אחרי אותו חלום מילדות שלך ולהגשים אותו. ומהרגע שהגעתי לארצות הברית לפני קצת מעל 6 שנים, התמקדתי איך אני מגיע לתחום הספורט. זה תחום שאני מתעסק בו כל הזמן בזמני החופשי. בתור אוהד ספורט אני יודע כמה שמחה ואושר זה מביא לאנשים בחיים, אבל זה לא קל, כי אם יש 300 ומשהו מיליון אמריקאים, בערך חצי מהם רוצים לעבוד בספורט, וגם רובם יסכימו אפילו לעבוד בחינם. אז התחרות מאוד קשה, ואני לא מגיע מהרקע. ובכל זאת הצלחתי בקיץ שבין השנים בהרווארד, להשיג התמחות קיץ בקבוצת הכדורגל של ניו אינגלנד, ניו אינגלנד רבולושן, ומשם ניסיתי בכל הכוח למצוא משרה מלאה, ופניתי לבוגרים, בוגרים של הרווארד, שעובדים במשרות מאוד בכירות בספורט, ואמרו לי, תשמע אלון, יש לך פוטנציאל, אבל אין לך את הניסיון. והם הציעו לי לנסות לצבור יותר ניסיון בתחום שהוא דומה, אבל ליד, ועל הדרך הגשמתי עוד איזשהו חלום משני, והצלחתי להשיג משרה בסיזר פלאס בלס וגאס. עבדתי שם בקבוצת הניתוח נתונים על כל המופעים הכי גדולים, של אלטון ג'ון ומריה קרי וסלין דיון, ומשם התגלגלתי לתפקיד אחר בסיזר, שזה להיות אחראי ניתוח נתונים של כל הימורי הספורט, כל הספורטסבוק, שזה עולם מדהים של נתונים, וידעתי שאני מתקרב לתחום הזה של לעבוד בספורט. ואני זוכר שהתראיינתי לכל כך הרבה מקומות, וטסתי, ותפגשתי עם אנשים, והלכתי לכנסים, וכתבתי אין ספור אימיילים, וכל הזמן קיבלתי לא ולא ולא. זה גם לא קל להיות מאגר, אני לא אזרח אמריקאי, אני עובד שם על ויזה. והיה מאוד קשה, לא היה קל. תמיד ידעתי שאני יכול פשוט לחזור להייטק, לאזור הנוחות שלי. אבל ידעתי שמספיק כן אחד, ובאמת מוקדם יותר השנה, אחרי סבב רעיונות מאוד מאוד ארוכים ומייגים בליגת הפוטבול, הצלחתי לקבל את התפקיד. אני חושב שדבר אחד, תראו, אני לא בן אדם הכי חכם או הכי מוכשר בעולם, אבל אם אני אקשר למשהו שבאמת קיבלתי מהטכניון, זה שהטכניון זורק אתכם, אותנו, למים העמוקים כבר מהשבוע הראשון. זה תואר שהוא מאוד מאתגר, מאוד עמוס, לילות לבנים בחווה, ואם יש משהו שבזכותו הצלחתי להגשים את החלום שלי, זה היכולת לא לוותר, ולעמוד באותם אתגרים, ולהיות נחוש, ולדעת ש אם אני לא אצליח לקפוץ מעל הקיר, אני בסוף אשבור את הקיר, אני אכנס דרכו. וזה בהחלט מה שהביא אותי לאן איפה שאני היום. אני חושב שזה משהו שגם לאחי אביחי, מאז האבחון, אביחי עדיין מוביל גיוס כספים למחקר, עדיין נושם בכוחות עצמו, הוא מאוד אופטימי, ואני שואב את ההשראה ממנו. החיים, עכשיו זה מצחיק, התחלתי לעבוד בפוטבול בזמן הקורונה, אז אני כבר מעל 9 חודשים בתפקיד, ולא הייתי יום אחד במשרד. הכל עבודה מרחוק,
כרגע אני בישראל, אני מניח שאני אשאר פה גם לתקופת החורף, כי ארצות הברית קצת קשה, ופה נחמד להיות עם משפחה. אבל העבודה מרתקת. מרתקת, ואני לפעמים, יש רגעים שאני צריך לצבות את עצמי, שאיך יכול להיות שאלון קרמר מחיפה בא ועושה את הדבר, עובד על הדברים האלה. אז אני אספר לכם ככה בקטנה על איזשהו פרויקט מאוד מרכזי שעשיתי השנה. כמו שאתם יודעים, אחד הדברים שהכי אנשים שמו לב אליהם בזמן הקורונה, כל מי שחובב ספורט, זה שאי אפשר להריח קהל במגרשים. הרבה אנשים יגידו שזה פוגע במשחק, הרבה רעיונות יצירתיים נעשו כדי לאפשר משחקים. ה-NBA, כדורסל, יצרו בועה. הרבה, גם בארץ, משחקים פשוט ללא קהל. ואני ישבתי וחשבתי, יש לנו בפוטבול אצטדיונים ענקיים, באוויר הפתוח של 70, 80, אפילו 100 אלף איש. מה, אי אפשר להכניס 100 אוהדים? אי אפשר להכניס 1,000 אוהדים? חשבתי לעצמי, מה בעצם המספר ה... מהו מספר הזהב, מהו המספר האופטימלי של אנשים שאפשר להכניס לאצטדיון, תוך כדי שמירה על כללי הבטיחות והבריאות. והובלתי פרויקט של באמת לפתח אלגוריתם עם הצוות, למצוא את המספר האופטימלי הזה. וזה היה הצלחה אדירה. עבדתי אמנם לא עם כל הקבוצות, כי יש חלק מהקבוצות שהן באמת באזורים עם תחלואה גבוהה, אבל חלק מהקבוצות ב-NFL, והצלחנו למצוא פתרון אוטומטי, אלגוריתם, שבעזרת כל הכלים של הניתוח נתונים, מצליח להכניס בסביבות בין 15 ל-20 אחוז מתחולת האצטדיון. ובאמת יש לנו עונה, שהיא כרגע בשלהי העונה, עוד שבועיים מתחיל הפלייאוף, ולא מעט קבוצות מערכות בין 12,000, 15,000, 20,000 אוהדים, וזה מדהים, כי זה לא רק כיף לאוהדים, וזה לא רק טוב לקבוצה ולאטמוספירה באצטדיון. חייבים להבין, רובכם פה גרים בארצות הברית, אתם בטח יודעים שפוטבול זה לא סתם ספורט, זה ברמה של דת. והיה כל כך חשוב להראות בטלוויזיה ש... כן, יש קורונה וכן מתים מאות אלפי אנשים, אבל אנחנו כן הצלחנו לפתוח את עונת הפוטבול בזמן, עם איזושהי סוג של נורמליזציה עם אוהדים ביציעים. ומעבר לכך אני אגיד שאירוע השיא יקרה ב-7 בפברואר, הסופרבול, וגם בו אנחנו נוכל לארח בקירוב 15,000 אוהדים. אז העבודה, אז לדעת שבזכות הפרויקט שעשיתי, יש עשרות אלפי אוהדים שזוכים ליהנות מהמשחק, זה פשוט קורה מתחושת סיפוק אדירה ומוטיבציה לעבוד בעבודה שהיא באמת מרתקת אותי וגורמת לי ולאנשים אחרים אושר ושמחה. מעבר לזה אני אגיד שבעולם הספורט כל תחום ה... דאטה אנליטיקס והניתוח נתונים בתאוצה. אנחנו עובדים עם חברות הייטק גדולות כמו אמזון, ה-AWS, למשל על זיהוי וניתוח וידאו, שיכול לעזור לספונסרים שלנו לדעת כמה זמן חשיפה כל אחד מקבל וכמה זה שווה מבחינת רייטינג. וגם עם סטארט-אפים, אפילו סטארט-אפ ישראלי שמודד ממסצ'וסטס, שמודד את מזג האוויר, וזה עוזר לנו לדעת מה קורה במשחקים מבחינת מזג אוויר. אני הגעתי מתחום מווגאס כמה שנים, וגם תחום הימורי הספורט מאוד מתפתח, לא רק הימורים, אפשר להגיד גם תחום המשחקים, ניחושים, טריוויה, הדברים האלה גם מעוררים אינגייג'מנט מצד האוהדים, וגם עוזרים לקבוצות ולליגה, לדעת יותר על סוג ההתנהגות של אוהדים. זה עוזר לנו כליגה לפצות פילוח יותר טוב של האוהדים, זה לא לקוחות, זה בעצם אוהדים, ולדעת לספק להם חוויה ומוצר שהרבה יותר מתאים להם.
אני יכול לתת להגיד לכם כמה טרנדים מעניינים שקורים כרגע בעולם הפוטבול. למשל, השנה בנו שני אצטדיונים חדשים לגמרי בלוס אנג'לס ובלס וגאס. ובאופן מפתיע, האצטדיונים האלה די קטנים, סביבות ה-60-65 אלף אוהדים. לעיר כמו לוס אנג'לס זה מאוד קטן, אבל חוויית הצפייה בבית, עם כל הטלוויזיות, 100 אינץ' ו-4K ו-8K, פשוט חייבים לספק לאוהדים חוויה יותר מהנה וחווייתית ועוצמתית באצטדיון, אז כבר יותר נותנים דגש על באמת החוויה של האוהד בתוך האצטדיון, אם זה מושבים יותר טובים, יותר קרוב למגרש, וחיינה וחיינה. אז באמת, מי שרוצה לדבר על פוטבול, יש המון המון דברים כיפים קורים. אני סוג של חנון שחי בעולם, אני קורא לזה השילוש הקדוש של ספורט, עסקים וטכנולוגיה. זה עולם שהוא מרתק אותי, אני כותב עליו הרבה, חושב שזה העתיד. מבחינתי כרגע אני נמצא במקום מדהים, אני לומד המון, אני סוף סוף באמת צובר את הניסיון ברמות הכי גבוהות, אני חושב שזה מדהים גם מבחינה גם תרבותית וארגונית לראות את ההבדלים של תרבות הספורט האמריקאית לבין תרבות הספורט בארץ. אתם יודעים, לא צריך אליי, בלי יותר מדי לפרט, בארץ יותר תרבות של נקרא לזה יזמית, או תרבות האינסטנס, וקדימה, let's go, ויותר, כל דבר יותר מהיר. וזה משהו שאני מביא איתי, וזה סוג של יתרון של ישראלי שעובד בתרבות האמריקאית, אבל אני גם לומד הרבה מהתרבות הארגונית האמריקאית, שזה יותר סדר וארגון, חשיבה לטווח ארוך, ובעיקר בתחום הדאטה, כל דבר מדיד. כלומר, איך אומרים, מה שלא מדיד לא קיים או לא ניתן לשיפור. ובאמת אנחנו שמים דגש לא רק על איסוף נתונים מהמשחק עצמו, ואני פה עודה ודוודא שבתור אחד שגדל בחיפה, אני עדיין לא מבין את משחק הפוטבול ב-100%, זה משחק מאוד מורכב ומאוד, אבל גם מאוד מלהיב, אז אני יותר בצד העסקי, כמו שאמרתי. ומבחינתי החלום יום אחד הוא להגיע ולהיות מנכ"ל של קבוצה בכדורגל או בכדורסל, באמת ללמוד את העסק על בוריו, לא רק את תחום הדאטה אנליטיקס, אלא גם מחלקות אחרות, מבחינת השיווק ופיננסים ויח"צ ואופריישנס, ואני מקווה באמת שאולי בעוד 10, 15, 20 שנה, אז אני אגיע באמת להוביל קבוצה בצד העסקי שלה. ואולי זה בארצות הברית, ואם יום יבוא ואני אחזור באמת לארץ, אז אני באמת חושב שלהביא את הידע שצברתי ולקחת את תרבות הספורט בארץ לרמה הבאה, זה יהיה משהו מדהים. וזהו, ואז ככה, אם לסכם, אני אגיד שבאמת חלומות יכולים להתגשם, אם אני הגשמתי את זה, אז כל אחד יכול. אני חושב שנחישות והתמדה והיכולת לקום ולנסות שוב אחרי ששומעים לא, יודעים שאני נכשלתי הרבה בדרך, גם להגיע לטכניון לא היה קל, גם להגיע להרווארד לא היה קל, להגיע לאיפה שאני היום לא היה קל, אבל פשוט לא לוותר, מבחינתי זה היה המפתח, ובאמת לשאוב השראה מסיפורים של אנשים שבאמת גדולים מהחיים, לצורך העניין עבורי זה היה אחי אביחי, זה באמת נותן את ה... זה מצית את הניצוץ הזה של כן, אני יכול ואני ארדוף אחרי זה ואני אחיה את החיים שתמיד חלמתי עליהם.
זהו, אז אני באמת מקווה שמי ששומע אותי יקבל גם את האמונה ואת ההשראה שהוא, שהחלומות הם ברי השגה. וזהו, תודה. תודה רבה לשניכם, זה היה מקסים, ויש גם תגובות. אנחנו נראה רגע את השאלות, בואו נתחיל אולי עם ענבל. הייתה כאן שאלה, ענבל, can you elaborate on the specific biomarkers you're monitoring? שאלה של ראובן, האם אפשר לענות על זה? אז היי ראובן, ראיתי שאתה מחברה שדווקא מאוד מעניינת, אני לא זוכרת איך קוראים לה, Proactive Diagnostics. אז דבר שאני אשמח לשמוע מה אתם עושים, על הרבה על הביומרקרים שאנחנו, על הזהות שלהם, אני לא אוכל לומר, אבל אני כן אוכל לומר שהם לא טריוויאליים. יש כביומרקרים שמזוהים עם ovarian cancer, בדקנו אותם, ואנחנו מראש ידענו שהם לא יהיו אלה שיביאו את הבשורה, אחרת כבר הייתה בשורה לפנינו. בעצם מה שאינובייטיב שאנחנו עושים, זה אנחנו גם משנים את אופי הביומרקרים שאנחנו בודקים, ועל זה יש לנו פרוביז'נל השלישי שעומד לצאת בקרוב, וגם את המדיום. אז אנחנו בעצם משנים שני מרכיבים בבדיקה שהם מרכיבים מאוד חשובים. לגבי הזהות הספציפית של הביומרקרים, אחרי שיהיה לי פטנט ככה יותר חזק, אני מקווה שאוכל לדבר על זה יותר בחופשיות, אנחנו כנראה גם נפרסם מאמר לפניכן, אבל אני לא רואה אותך פה, אבל אני בהחלט, אם תוכל לשלוח לי בפרטי אימייל, אני אשמח לדבר איתך כדי לראות אם אפשר שתף פעולה. כן, ראובן, אם תוכל לכתוב את המייל שלך לענבל בפרטי או דרכנו, אנחנו נוכל, נשמח לעשות את החיבור. ושאלה, האם הבדיקה כבר בשימוש? הבדיקה בפיתוח, אנחנו צריכים לעבור לפניכן FDA או EU כדי להיות מאושרים, בגלל שזאת בדיקה דיאגנוסטית לסרטן, יש לנו רגולציות מאוד ברורות, אז ייקחנו זמן עד שהבדיקה תהיה מאושרת, אבל אנחנו מאוד אופטימיים. מעולה. בוא נראה אם היו עוד שאלות לענבל. חשיבה יצירתית הרבה פעמים גוררת התנגדות מהצד השמרני של השולחן, האם נתקלת בזה ואיך התמודדת? בוודאי. אז כן, דבר ראשון, היה לי מזל שכשהייתי צעירה ופחות בטוחה בדרכי, נתקלתי באנשים שראו את התכונה הזאת אצלי ותמכו בה והגדילו אותה. זה עזר לי מאוד להיות בטוחה במה שאני חושבת, והיום, במיוחד היום, כשאני מנכ"לית של חברה, רוב האנשים שאני פוגשת אומרים לי איפה אני לא אצליח, וכמה מכשולים יש לפניי, וזה מאוד מזכיר לי את מה שאלון מתאר, אלון, הדרך שלך היא דרך יזמית. אמנם לא הקמת חברה, אבל אתה מקים איזשהו משהו בעולם שלך, ואני מאוד מזדהה עם הקשיים האלה. וכן, לחשוב מחוץ לקופסה, זה בעצם להגיד, כל השאר לא הצליחו, ואני חושבת שאני יודעת למה. אני נתקלת בזה, אני מקבלת ביקורת באופן, אני לוקחת את האגו שלי, שם אותו בצד, ומנסה להקשיב לעומק על מה שאומרים לי, ועל איפה שאני חושבת, מה לא נכון במה שאני חושבת. כי הרעיון שלי, אבל הדרך היא של החברה, ובאמת הרעיון של שלומית, והדרך של החברה, ובסוף אני נתקלת בהתנגדות, אם יש בה באמת הערות בונות, אני לוקחת אותן ואני לומדת מהן, כי אני מאמינה שזה אחת הדרכים להצליח. זה לא מוריד זה רק מוסיף לי לרצון להוכיח שאנחנו נצליח. יש כאן, תודה, יש כאן שאלה לאלון, אמרת שבוגרי הרווארד, שאלה לאלון מאלון, בוגרי הרווארד טענו שחסר לך ניסיון קודם בעולם הספורט, איזה ניסיון צברת בסיזרס, מקומה שהבנתי את השאלה, איזה ניסיון שכזה אתה חושב נתנו לך סיזרס שהיה עוזר לך? הבנתי את השאלה? או שמשהו פה השתמש בטקסט? אתה רואה את זה? כן. אז ככה, אני חושב שבאמת בעולם הספורט שהוא כל כך תחרותי מהבחינה שאין הרבה משרות, רוב האנשים שעובדים בתפקידים בספורט כל כך אוהבים את זה שהם נשארים שם לאורך זמן, אז אין
אין turnaround גבוה, ובאמת שכשנפתח כבר תפקיד, אז זה תפקיד אחד ויחיד. אז אני חושב שבאמת חשוב להם מצד אחד ניסיון שרלוונטי, מצד שני הם כן פתוחים לקבל אנשים שמביאים איזשהו נקודת השקפה וניסיון מחברות אחרות, שחושבים קצת מחוץ לקופסה, או מביאים איתם best practices שיוכלו לקדם את הליגה. אני, באמת, זה לא היה קל, אני התחלתי מלעבוד בהתמחות קיץ בקבוצת כדורגל, שזה משהו מאוד זניח ולא לא כל כך פופולרי בארצות הברית, ואני הבנתי שבאמת צריך להתחיל מלמטה. אז זה יכול להיות או לקבל עבודה בקבוצה קטנה, זה יכול להיות גם לעשות איזשהו פרויקט עצמאי. אם יש אנשים שהיום כל תחום המשין לרנינג ודאטה אנליטיקס מאוד נגיש לכולם, ויש הרבה דאטאבייסים, אז אפשר לעשות פרויקטים לבד, וזה תמיד דבר טוב. גם אם זה לא ברמה גבוהה, זה מראה על רצינות וזה נותן משהו לדבר עליו. ההזדמנות, אני אומר שהיה לי מזל, אבל בסופו של דבר מזל זה כשהכנה פוגשת הזדמנות. מספיק, ובאמת, שמעתי הרבה לא, אבל אומרים שאורחים לא צריכים להגיע לארוחת ערב עם ידיים ריקות. אני אף פעם לא הגעתי לרעיון עבודה עם ידיים ריקות. תמיד הייתי מביא איזושהי מצגת, איזשהו פרויקט. ניסיתי תמיד להתבלט, להיות קצת אקסטרה משאר המועמדים. וזה מאוד חשוב. ספציפית לסיזר, אני חשבתי שהתפקיד הוא מאוד התאים לי לאותה תקופה, כי זה לא ספורט, אבל לעבוד על מופעים, כמו שהזכרתי, מופעי מוזיקה, זה די דומה. אני עשיתי ניתוח למחירות כרטיסים, למחירים, וזה מאוד דומה למכור לכרטיסים באירועי ספורט. ובאמת זה אחלה ניסיון שקיבלתי שם. ולאחר מכן הזכרתי שבאמת העבירו איזשהו חוק שאישר הימורי ספורט בכלל ארצות הברית. למי שלא יודע, היה מותר להמר על ספורט רק בנבדה עד ללפני שנתיים. זה לא כמו פה בישראל שהכל, אבל הרחיבו את זה, ואני באמת תפסתי את זה בשני ידיים, ופשוט הסתערתי, אמרתי, אני אקח את התפקיד הזה ואני אוביל את זה. זה משהו שפשוט לא היה קיים קודם. ואז ברגע עכשיו, זה מראטון, לא מקבלים תפקיד חלומות, תפקיד בספורט ביום אחד, כמו שאמרתי, זה, אתם יודעים, משהו שגם אולי למדתי מזמני בטכניון, זה להציב מטרות לטווח ארוך. גם כדי להגיע להרווארד, זה התהליך של שנים, וגם לקבל את העבודה הזאת בפוטבול, זה אחרי באמת 6 שנים שאני בארצות הברית, שאני עובד וחותר לעבר המטרה הזאת. הייתי הולך להרבה כנסים, ושולח להמון אנשים cold calls, כאילו אימיילים בלינקדין, בלי שהם הכירו אותי. אז כל הדברים האלה, זה צירוף של דברים שבסוף הביאו אותי להזדמנות, שהצלחתי לתפוס אותה. תודה, אני רק מציינת ששמתי כאן כמה קישורים קודם, אני מקווה שראיתם, אבל גם הייתה כתבה עם אלון בכלכליסט מאוד מעניינת, על דברים שהוא למד ב-NFL, ושמתי לכם קישור, וגם יש לנו פודקאסט חדש שנקרא טכניוניסטים, וגם ענבל וגם אלון, לשמחתי, התראינו בפודקאסט, אז אתם תוכלו לשמוע קצת יותר על הסיפור שלהם גם שם. כמובן באתר שלנו יש את כל המידע. היו כאן שתי שאלות אליך, אלון. אחת, האם ליגות ספורט אחרות התעניינו באלגוריתם שלכם? ושאלה נוספת, האם ב-NFL משתמשים במשין לרנינג וב-AI? חיברתי שתי השאלות ביחד. אז כן, כמו שהזכרתי, אני למשל עובד על פרויקט של עיבוד וידאו, עיבוד תמונה בוידאו. יש בזה הרבה Machine Learning ו-AI, אז התשובה הקצרה היא כן, תמיד יש לאן לשאוף ולהתקדם, אבל זה בהחלט הכיוון. האם התעניינו? אז אני אגיד שבאופן אישי לא פנו אליי מה-NBA או מליגות אחרות, כן יש בעלים של קבוצות פוטבול שמחזיקים גם קבוצות בליגות אחרות, והם כן רצו להשתמש באלגוריתם
גם עבור הקבוצת כדורגל שלהם או הקבוצת בייסבול שלהם. וכן, גם אני, כחלק מהליגה, לא באופן אישי, פרסמנו סוג של white paper על מה עשינו, שזכה לחשיפה באמת של מאות צפיות. ואנחנו מדברים בעיקר לקראת העונה הבאה, למשל, לפוטבול יש משחקים שהם עושים באירופה כחלק מהחשיפה לשווקים חדשים, אז בדיוק אנחנו מדברים על האם נוכל בצטודנים באנגליה לעשות משהו דומה. אז בינתיים לא, אבל קוביד עדיין לא חלף מן העולם, אז יכול להיות שלעונות הבאות כן תהיה התעניינות מצד ליגות אחרות. ויש כאן עוד שאלה לאלון, האם בהתבסס על המסע שלך או על הסיפור שלך, היית לוקח לעבודה מדע נתונים צעיר, או שגם היית דורש ניסיון קודם? כן, אני חושב, אתם יודעים, בתור בוגר מדעי המחשב, למשל השפה, תכנות הכי פופולרית היום היא פייתון. כשאני למדתי מדעי המחשב היא לא הייתה כל כך בשימוש. אני חושב שאם למישהו יש את היכולת ללימוד עצמי, מישהו שיכול, שהוא self-starter, אז אני אקח אותו, כי שפת תכנות זה משהו ש... או ניסיון טכני זה משהו שמאוד קל לרכוש בכוחות עצמנו. ומה שאני יותר אחפש זה תכונות אופי של מוטיבציה, soft skills, יכולת להתמודד עם... ambiguity, אז כן, בהחלט אם הבן אדם מתאים ויש לו חשיבה נכונה, אז מבחינתי זה שהוא קצת חסר ניסיון, פחות רלוונטי. תודה. יש עוד שאלות? פספסנו משהו? מישהו שאל את ענבל מה גרם אצלך לחשיבה חדשנית או יצירתית? שאלה קשה. כן, אז באמת זו שאלה מצוינת. דבר ראשון, הצורך בחשיבה יצירתית או חדשנית הוא מאוד ברור, וזה בעיקר החינוך הזה שקיבלתי אצל יורם במעבדה, שבעצם כל פעם שהצגנו מאמר, והיה דיון על המאמר, פרט לכך שהתפעלנו כמה הוא חדשני, כל הזמן שאלנו למה הם עשו א', ב', ג', ולא מינוס א', מינוס ב', מינוס ג'. למה הם הלכו בדרך שבה הם הלכו, ומה אנחנו יכולים להסיק מהתוצאות, שהוא לא ברור. והפרקטיס הזה של להתאמן על לא לקבל מידע as is, אלא לקבל אותו באופן, להסתכל על ה-raw data כמה שרק אפשר במאמר, לא תמיד אפשרי, ולהבין מה לא רואים שאני כן רואה, מה הידע שלי, מה הניסיון שלי, אז זה גם המודעות הזאת, לאמן את עצמי לזה, וזה גם הכלים המאוד חשובים האלה שקיבלתי במעבדה של יורם. אני מקווה שזה אומר. נראה לי שכן. אני רואה שאין עוד שאלות, אז הזדמנות אחרונה למי שמרגיש צורך לשאול עוד שאלה. ואם אין עוד שאלות, אז אני קודם כל אגיד תודה גדולה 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 לענבל ולאלון. אתם באמת מעוררי השראה, ואנחנו נשמח גם להיות איתכם בקשר, וגם בין הבוגרים שהיו כאן הערב או הבוקר, יש סיפורים שתרצו לשתף אותנו, אנחנו נשמח. אני אכתוב כאן גם את המייל שלנו, של ארגון הבוגרים בטכניון, בישראל. ואני אגיד קודם כל שוב, תודה, תודה למשתתפים, תודה לחברים שלנו בארצות הברית ובקנדה, ובאגודות הנוספות ששיתפו את המידע, והיו שותפים לארגון של האירוע. שתהיה לכולנו שנה טובה ובריאה, ולהתראות. תודה רבה לכולם. תודה אלון, תודה ענבל. תודה רבה, ערב טוב. ערב טוב.